טוב שאתם איתנו, חזרנו. אנחנו בשידור החי של המבחן של ישראל, ואנחנו מיד עם פתרון הפרק השלישי שלנו, שהיה פרק ההיגיון. סמנו את התשובות הנכונות שלכם, בואו נראה את התשובות. כאן הייתם צריכים בשאלה מספר 25 למצוא את המספר שממשיך את הסדרה. המספר הבא בסדרה הוא 16, תשובה א'. כדי להתקדם בין המספרים הוספנו 1 ו-4 לסירוגין. 25, תשובה א'. 26, התשובה היא ד'. הכפלנו כל מספר ב-2 כדי להתקדם בסדרה. 26, התשובה הנכונה היא ד'. נעבור עכשיו לשאלה מספר 27, כאן התשובה היא ג', ג', מינוס 2, פלוס 2, מינוס 2, פלוס 2, כך התקדמנו בסדרה הזאת. מי שהצליח למצוא, 27, תשובה ג'. שאלה מספר 28, התשובה הנכונה היא ג'. אל תבקשו ממני להסביר כאן למה, אבל סמנו את ג' ב-28, יש דברים שגם לי קשים מדי. שאלה מספר 29, התשובה הנכונה הייתה ד', חילקנו את המספרים ב-4, אחר כך ב-3, אחר כך חילקנו ב-2 וכולי. בכל מקרה, התשובה הנכונה ב-29 היא ד'. נעבור לשאלה מספר 30, תשובה ג' היא הנכונה. הנוסחה היא כפול 2, כפול 2, חלקי 3, חלקי 3, וחוזר חלילה. שאלה 30, תשובה הנכונה היא ג'. שאלה מספר 31, כמובן, שבית היא התשובה הנכונה. 31, בית, סמנו, אם זה מה שעניתם. עוברים לשאלה מספר 32, וכאן התשובה הנכונה היא א', 32, א'. שאלה מספר 33, מגיעה עכשיו. התשובה הנכונה כאן היא ב', שמינית עיגול, כל פעם החץ מסתובב. 33, התשובה הנכונה היא ב'. 34, 34, צורה ד', כן, כן, כן. הסברים מפורטים אחר כך. שאלה מספר 34, תשובה ד'. אין להתווכח עם האמת. שאלה מספר 35, התשובה הנכונה היא ג', זו הצורה שממשיכה את הסדרה. אני חכם כי יש לי את התשובות כתובות לידי. 35, ג'. 36, אוקיי. הייתם צריכים למצוא כאן קשר או יחס מתאים, הר לפסגה, כמו ועד ליושב ראש. פסגה היא ראש ההר ויושב ראש הוא ראש הוועד, נכון? או שהדברים השתנו מאז ש... 37, מיצו את הקשר או את היחס המתאים כאן, התשובה הנכונה היא ד', ב-37 ד'. ברזל הוא סוג מתכת, צמיד הוא סוג של תכשיט. שאלה מספר 38, התשובה הנכונה היא א', תרשו לי להגיד לבה, א', הקרח הוא מים שהפכו למוצק, והבזלת היא לבה שהפכה למוצק. שאלה מספר 39, התשובה הנכונה היא ב'. ללכלך פירושו להפוך ללא נקי, כמו שלהרעיב פירושו להפוך ללא שבע. אם כן, 39, תשובה ב' היא הנכונה. סמנו אם זה מה שכתבתם. שאלה מספר 40 מגיעה עכשיו, התשובה הנכונה היא ב', ב'. 40, תשובה ב' היא הנכונה. נעבור לשאלה מספר 41. ג' היא התשובה הנכונה. הפנים הן צידו הקדמי של הראש, החרטום הוא הצד הקדמי של הספינה. שאלה מספר 41, תשובה ג'. שאלה מספר 42, התשובה היא א', 42, התשובה היא א'. שאלה מספר 43, התשובה המתאימה היא ג'. ג' ב-43. שאלה מספר 44, תשובה ד' היא הנכונה. אם תסתכלו היטב, תקבלו את זה גם. 44, תשובה ד', סמנו אם זה מה שרשמתם. אתם צריכים להיות עם מספר התשובות הנכונות שלכם בסוף העניין הזה. שאלה מספר 45, תשובה ב' היא הנכונה, נכון? תשובה ב' היא הנכונה. 45 ב', סמנו אם זה מה שרשמתם. שאלה אחרונה במקבץ הזה, שאלה מספר 46. נכון, נכון.
תשובה א' היא הנכונה. שעה 46, תשובה א'. בלי לבזבז זמן, כי כולם פה היסטריים מלחץ. בואו נראה את תוצאות האמת באולפן. מה קורה עם הקבוצות באולפן? שימו לב, נראה אם יש מהפכים כמו קודם. תוצאות האמת. מצטער, מצטער. סליחה. שבע. איפה שבע? או! שש! שש! ירדנו, יש ירידה. חמש. חברי כנסת. ארבע. תלמידי י"ב. שלוש. סלבריטי. שתיים. קידם מס הכנסה ובמקום הראשון. עורכי הדין. עורכי הדין. קרב האיתנים, רמי. מאוד יפה. קרב האיתנים בין פקידי מס ההכנסה לבין עורכי דין. כמו קרב האיתנים בין הדוגמניות לבין השרירנים. בדיוק, ויש פה שרירן שנראה לי לא מרוצה, ואני מעדיף לנסוע הביתה. תארגנו לי רכב מילוט, אני מבקש. תן להם עוד תוצאות, תן להם עוד פתרונות נכונים. אנחנו ממשיכים בפתרון המבחן עם הפרק הרביעי של המבחן, פרק המספרים. אוקיי, אתם מוכנים? שאלה 47 הייתה, כמה זה בערך 403 לחלק ל-81? והתשובה הייתה ב', 5. שאלה 47, התשובה היא ב', 5. שאלה 48 הייתה, כמה הם 75% מ-80? והתשובה הייתה ד', 60. שאלה 48, התשובה היא ד', 60. תסמנו, ותראו, אתם כבר יודעים בערך מה קורה איתכם. שאלה 49 הייתה, למה שוות 3/5 בשבר עשרוני? והתשובה הייתה ג', 0.60. שאלה 49, ג', 0.60. שאלה 50 הייתה, כמה הם 2/3 מרבע של 12? 2/3 מרבע של 12, התשובה הייתה ב', 2. שאלה 50, ב', התשובה היא ב'. ונעבור לשאלה הבאה, שאלה 51, התוצאה היא, השאלה הייתה התוצאה של איזה תרגיל היא הגדולה ביותר, והתשובה היא כמובן א', 15 ועוד 11, 51, התשובה היא א', כולם היסטריים מהתשובה הזאת. שאלה 52 הייתה, מהו סכום המספרים הבאים? 1, 4, 5, 6, 3, 8 ו-9, והתשובה הייתה א', 36. שאלה 52, התשובה היא א', 36. שאלה 53, השאלה הייתה, 8 קילוגרם תפוזים עולים יחד 24 שקלים, כמה שקלים עולים 5 קילוגרם תפוזים? התשובה היא א', 15. שאלה 53, התשובה היא א'. שאלה 54, מהו המספר, אני כבר מבולבל מזה, שאם נכפול אותו ב-3 ונחלק את המכפלה ב-8, נקבל 3 ושארית 6, אלוהים יודע, והתשובה הייתה ד' 10. שאלה 54, התשובה היא ד'. שאלה 55, הנסיעה לחיפה עלתה לתמר פי 4 מן הנסיעה ללוד, שתי הנסיעות יחד עלו 60 ש"ח, כמה שקלים שילמה תמר בעבור הנסיעה לחיפה, והתשובה היא ד', 48. שאלה 55, התשובה היא ד'. שאלה 56, סכום שני המספרים הוא 50, ההפרש ביניהם הוא 16, מהו המספר הגדול מביניהם? והתשובה היא ג' 33. שאלה 56, התשובה היא ג'. ג', אל תגידו לא יכול להיות. שאלה 57, שאלה 57, השאלה הייתה משקלם של 7 גביעי גבינה הוא 5 קילוגרם, מה משקלם של 28 גביעי גבינה? והתשובה הייתה ב', 20 קילוגרם. שאלה 57, התשובה היא ב'. שאלה 58, ממוצע IQ של 5 בנות. חמש בנות הוא 105, ממוצע IQ של שני בנים הוא 98. מהו ממוצע IQ של שבעת הנבחנים? התשובה הייתה ד' 103, שאלה 58, ד'. האם גם אצלכם בבית יש אווירת בית ספר כמו כאן באולפן? אני כתבתי את זה, אני כתבתי את זה, אני אומר לכם, עדיין הכל יכול להשתנות. עדיין הכל יכול להשתנות. בואו נראה מה עשה פרק המספרים בטבלה שלנו. אלה תוצאות האמת אחרי פרק המספרים. מקום שמיני. השרירנים, יציבות זה עניין חשוב. הדוגמניות במקום השביעי. אני מצטער. סליחה, סליחה. במקום השישי. המורים. חברי הכנסת במקום החמישי. במקום הרביעי, תלמידי י"ב. האם הסלבריטיז נשארו במקום השלישי? כן, הם נשארו. מה קורה בקרב האיתנים, פקידי מס הכנסה, ושוב, עורכי הדין במקום הראשון.
הפסקת פרצומות קצרה, נמשיך לתת לכם את כל התשובות, נראה לכם איך לחשב את ה-IQ, נראה מי ניצח כאן באולפן, עוד מעט חוזרים.